אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, 30 דקות לרשותך. חברי אבי מעוז, קודם כול, לפני שניכנס לדברי חולין, מה שנקרא, אני רוצה להגיד שהיום בעצם ערב י"ט בכסלו בעצם זה יום שחרורו של הרבי הזקן מחב"ד, הנקרא רבי הזקן, רבי זלמן מלאדי, שניאור מלאדי, שהוא בעצם, כפי שאנחנו יודעים, הוא היה בעל התניא וגם חיבר את השולחן ערוך. ובעצם הוא שוחרר מבית הסוהר הרוסי. הוא ישב, בעצם, כלאו אותו בתקופה הראשונה בערך כחודשיים ימים כמעט, והיום בעצם חסידי חב"ד בעולם מציינים את יום הגאולה מבחינתם של הרבי ששוחרר מהכלא. 3 שנים לאחר מכן שוב פעם הוא נאסר בערך כשנה, ולאחר מכן גם שחררו אותו באזור חנוכה. דרך אגב, לאחר מספר שנים נפוליאון פלש לרוסיה הצארית, והאדמו"ר הזקן בעצם ידע שתהיה ליהודים רווחה כלכלית, אבל הוא התפלל שנפוליאון בעצם יפסיד את המלחמה. ושאלו אותו מדוע, הוא טען בעצם שיכול להיות שהיהודים יקבלו מה שנקרא רווחה כלכלית, אבל בוודאי ייפגעו ויהיה להם נזק רוחני, ולכן עם ישראל בסופו של דבר נשאר בגלל הרוח ולא בגלל החומר. דרך אגב, זה מביא אותי לימינו אנו, כשאני היום עושה הבחנה, מר אורבך, בין הממשלה הזאת לממשלה הימנית שלנו, מה שנקרא המחנה הלאומי, אני אסביר לך איפה המאבק. פעם עשו הבחנה בין שמאל לימין, מי בעצם בעד ההתיישבות בכל חלקי הארץ, ומי רוצה למסור חלקים מהארץ לפלסטינים. מר אורבך, אנחנו כבר לא שם. כבר אנחנו לא בהבחנה האם אתה אוכל כשרות גוש קטיף או רבנות. היום אנחנו נאבקים על הזהות היהודית של מדינת ישראל. מי רוצה לעקור את היסודות היהודיים, ומי מתעקש ונלחם שמדינת ישראל תמשיך להיות מדינת היהודים, שזה אבותינו באו ארצה. ואתם, דרך אגב, מתחרים, מר אורבך, כל שר פה שלא נמצא, כל שר שלא נמצא עכשיו בבית, מתחרה עם חברו כמה יותר מהר הוא עוקר את מסורת ישראל הקטנה שנשארה במרחב הציבורי. מי מפעיל תחבורה בשבת, ומי בעצם מכניס חמץ לבתי החולים, ומי דואג לברית הזוגיות. בקיצור, מי יותר מהר מוחק את היהדות במדינת ישראל. ואני אמרתי לך פעם, בסוף בסוף החיים האלה כאן מסתיימים, כולל גם בכנסת ובעולם הזה. בסוף צריכים לתת דין וחשבון, מר אורבך, לא אצל נפתלי בנט ולא אילת שקד. אל תדאג, לא שם אני מדבר. בסוף בסוף אתה תצטרך לתת דין וחשבון לפני בוראך, איך אתה תמכת בהרס היסודות היהודיים במדינת ישראל, בזה שאתה תמכת באנשים שכל תכליתם בכנסת, הם רואים אותה בנושא הזה. ולכן אני אומר, זה מתקשר לי כשהאדמו"ר הזקן, זיכרונו לברכה, אחד מגדולי היהודים, הנשמות הגבוהות שירדו לעולם, דאג לרוח, לא לחומר, ואתם דואגים לג'ובים על חשבון מה שנקרא הנשמה היהודית והבסיס היהודי של עם ישראל. תראה, היות ונכנס יושב ראש הכנסת,
אני רוצה להקריא לך, אדוני יושב-ראש הכנסת, איזה משהו קטן, אני לא בטוח שתזהה, מר לוי, מי זה. אני מכיר לך טקסט, אני מצטט. למה צריך להשביע שני ראשי ממשלה באותו יום? הנכדה שלי בכיתה ד' באה למסדרון, בצד אחד נשיא ודגל ישראל, בצד השני שני ראשי ממשלה. שואלת אותי, סבא, למה יש שתי תמונות? ואני אומר לה, שניהם בנימין. אז הנכדה אומרת לי, סבא, אני יודעת לקרוא. אני אומר לה, כי השביעו אותם יחד באותו יום. היא אומרת, לא הבנתי. אני אומר לה, גם אני לא הבנתי. רק תראה, מר לוי, חבר הכנסת, יושב ראש הכנסת, כמה צביעות יש בבן אדם אחד תחוסה. הרי היום גם הנכדה שלך לא מבינה איזה שני ראשי ממשלה לכאורה יש, רק דרך אגב, ברמה אחרת. אלה שהיו, לשיטתך, לפחות היו ברמה גבוהה, הצגו את מדינת ישראל, בוודאי ראש הממשלה נתניהו. אבל בוא תראה, אחד עם שישה מנדטים, שגנב את השלטון באופן מעשי, והשני, זה הבוס שלך, כן, בן אדם שבעצם קורא לנו, צאצאי יגאל עמיר, פה לפני שבוע, אידיאולוגים, ואתה שומע ומאזין בשקט. אני שואל אותך, הנכדה שלך, לא שואלת אותך, תגיד, סבא, שני אלה בכיתה שתלויים על הקיר, מר לפיד, ומר בנט, מה הם ראשי ממשלה? שניים? לא קוראים להם שניהם בנימין. מה אתה עונה לה? אני אגיד לך מה אתה עונה לה. נכדתי האהובה, זה לא משנה, העיקר אני, סבא שלך יושב ראש הכנסת. כשאני יושב ראש הכנסת, קיבלתי וואחד ג'וב, ג'יפים מלווים אותנו הביתה. אז מה זה משנה עכשיו מה יש על הקיר? מה זה חשוב? אל תבלבלי את עצמך ואל תקשי על עצמך בשאלות קשות. העיקר סבא קיבל תפקיד. וזה בעצם, ככה אתה נוהג, אדוני יושב ראש הכנסת, אתה במשמרת שלך, אתה תזכר לדיראון. התקופה שלך בכנסת בגלל שאתה במו ידיך הרסת את הכנסת. אני אסביר לך מדוע. הכנסת, אתם רמסתם כל חוק, כל נורמה. דרך אגב, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. בגלל שאתה אתה אפשרת להתנהלות ביזיונית פה. עם הליכוד, אני רוצה להסביר לציבור בבית, אנחנו קיבלנו 30 מנדטים. ובעצם יש ועדת כספים. לכאורה אנחנו צריכים לקבל רבע מכל ועדה. יש 16 חברי ועדה. תנחשו כמה נותנים לליכוד? שניים. חצי ממה שמגיע. עוד מעט הם יקבעו לנו גם, דרך אגב, שההצבעות ב-30 כאן שאנחנו יושבים, יחשבו ל-15. למה? מדובר באנשים אלימים, בריונים, כפי שאמרתי, אנשי השמאל. לא רואים אף אחד ממטר, הם דוהרים, דורסים, לא שואלים. לפיד לוקח מטוס מיליון שקל לטיסה אחת לארצות הברית. כתבתי לו מכתב, לא האמנתי. אתה יודע, אני אומר, אדוני יושב ראש, גם אם לא רואים אותך, איך יש לך מצפון כזה? אתה יודע שזה כסף ציבורי של עם ישראל. למה, מה? בפרסט קלאס לא טוב לך? לא הבנתי. רק אם אתה לוקח מטוס רק לעצמך, ככה אתה מרגיש ששיחקת אותה? לא מבין. מי מרשה לך לעשות דברים כאלה? מי מרשה לך? אני רציתי לרכוש טאבלט ב-700 שקל שהייתי שר. אמרו לי, תכתוב מכתב. תראה לאן הגענו. שומרי הסף שהמציאו לעצמם גם את התואר, שומרי הסף, אין לי מושג מאיפה הם הביאו אותו. פתחו את הדלתות, כבר לא צריך שומרים למה אין דלת. יאללה, תיכנסו, תעשו מה שאתם רוצים. נוסע למוסקבה אחרי יומיים, שלושה, שבוע, אני כותב מכתב למנכ״ל משרד החוץ, כמה עלתה הנסיעה?
כותב לי בערך 300,000 שקל ליום. זה מכתבים שאני רסמי. אני בשוק, תגיד, אתה לא מתבייש? באמת, אתה לא מתבייש, גם אם גמרת בקושי 12 שנות לימוד, 300,000 שקל, אני מניח שכבר בכיתה ג' לימדו אותך כמה זה. אתה לא מתבייש? איך אתה בכלל יוצא מהבית? אני לא מבין. עזוב שאתה חי באיזשהו שקר אחד שלם עם עצמך, אתה עושה איזה סרטון כאילו שירת לפחות בסיירת צנחנים. תגיד, אתה חושב שכולם מפגרים? לא מבין אותך. הילדים שלך לא רואים את הסרט הזה? החברים שלך? לא אומרים לך, תשמע, יאיר, החלקת קצת על הראש? טיל נפל ליד הבית של ההורים שלך? ההורים שלך גרים בתל אביב, ואם נפל, הוא בגוש דן, ואם נפל טיל על גוש דן, הוא נפל על זה 4 מיליון איש. איזה... היית בשדרות בצבע אדום? יש שם עשרות אלפי אנשים, אם לא מאות, שנמצאים בצבע אדום כבר שנים על גבי שנים, כולל תינוקות, לא הבנתי. בואנה, תקשיב, אתה הזוי, אני צובט את עצמי להאמין שזה אמיתי. אבל אני אגיד לך מה הדברים, מה הדבר שבאמת הדהים אותי יותר מהכל. זה שאתה עטיפה, ויש לך, אתה בעצם מפעל של צלופן. אין באמת תוכן, אין כלום. הרי אם תבדוק את כל קורות חייך עד היום, הרבה לא עשית לטובת עם ישראל, כמעט בשום תחום. בצהל לא שירת באופן מעשי. הרי היית, כפי שאמרנו, כתב בעיתון במחנה, לדעתי, אתה היית צריך לשלם לצבא משכורת על זה שהוא נתן לך קורס לכתבים. אני מניח שמילואים לא עשית, אך הסברה שלי אומרת, יותר ישבת בפאבים, ישנת, שתית, רקעת, ניגנת, זה היה עולם התוכן שלך. התאגרפת. התאגרפת מדי פעם, כדי להראות שאתה גם בריון גדול. וזה העולם התוכן שלך, מר לפיד. אבל מה עשית השבוע, או שבוע שעבר? אני הבנתי שהגיע לכאן יהודי יקר, חבר פרלמנט צרפתי, שם מאיר חביב. אוהב ישראל אמיתי, נלחם ב-BDS, הופך עולמות בשביל מדינת ישראל, בגלל שהוא גם, דרך אגב, יהודי. זה לא רק בגלל שהוא חושב... יש לו זיקה אמיתית ליהדות, יהודי חם, שומר מסורת, אני מניח. בגלל שכל הצפון אפריקאים שומרים מסורת. הוא בא למדינת ישראל במסגרת איזושהי משלחת שהייתה פה של... הארגון היהודי הצרפתי, ומה אתה עושה? נותן הנחיה, לפחות מה שאני קורא בתקשורת, נותן הנחיה לא להכניס אותו למשרד החוץ. למה? הוא חבר של ראש הממשלה נתניהו. תבין, תבין לאן הגעת, תבין, מדינת ישראל לא חשובה, לא אכפת לך להעליב את אחד השגרירים הטובים בעולם של מדינת ישראל. יהודי, לא פחות ממך. דואג למדינה לא פחות ממך. מה כל חטאו? שהוא אוהב את ראש הממשלה נתניהו. תבין לאן הגעת, לאיזה תחתית ירדת. כשאני שואל אותך, תגיד, כותב מכתב, יש מצב? הם אומרים לי, עונה לי מנכ"ל משרד החוץ, הוא לא היה חלק מהמשלחת. לא משנה, הוא הסגן של אותו ארגון, היושב ראש של הארגון. הם חיים בעולם של שקר, לא אכפת להם להרוס את המדינה. לא אכ... זה המדינה זה הם. משרד החוץ זה הוא. זה כמו שהוא ניגש לכאן, כשהצבנו על התקציב, והוא ניגש ליושב ראש ואומר לו כאן, למיקי לוי, יושב יושב ראש הכנסת, הוא אומר לו, אני מבקש ממך לרדת למטה, שגינצבורג יחליף אותך. תבין, ברמקולים פה. תבין. בן אדם הזוי, חושב שהכל שלו, הכל הוא מנהל, הכל הוא משנה, הכל עושה, לוקח מטוסים, מזיז אנשים, מוריד את היושב ראש. הוא האירוע. מר חביב לא ייכנס למשרד החוץ. למה משרד החוץ רשום על שמי בטאבו? החלטתי ביום הגאווה להוריד את דגל ישראל, לשים? למה לא? צא וחשב, אני שר החוץ מחר.
מגיע י"ט בכסלו כמו שהיום, יש לנו דמות היסטורית כמו הרבי, האדמו"ר הזקן, זיכרונו לברכה, ואני מעלה את הדגל של חב"ד, מוריד בתורן, אחד מוריד, מה הם היו עושים עם כל הצפונבונים? וכל מנדלבליט שואלים אותי, תגיד, התורן שלך? כל אחד עכשיו במה, עושה מה שהוא רוצה. תבין את הבן אדם, איך הם מתנהלים, ולדין ולדיין, ואיך אמר הגשש, והמשרוקית של השופט לא מוציאה אפילו מנגינה של מרש. כלום! שום דבר. פשוט אתם בושה וכלימה, אתם אנשים אלימים, שקרנים, בריונים. אתם אנטי-דמוקרטים באיצטלה של איזה אנשים נאורים, צדיקים. לכן בעצם, אני כשאני רואה... אני יכול לשאול שאלה. בבקשה. אתה מציב להם מראות. כן. הם מסתכלים על המראות האלה? בוודאי שלא. אני רוצה להגיד לך משהו, אדוני היושב-ראש. אני נדהמתי ממה שקרה בסוף השבוע. ספר את הסיפור, חבר הכנסת פרוש. ביום שלישי, כמובן כמה ימים לפני כן, אומר לי הדובר, תשמע דודי, יש משהו בשם פייס כזה, זה משהו חדש היום בעולם התקשורת. אני שואל, אני אומר לו, מה זה? הוא אומר לי, זה כמו חוג בית. שואלים שאלות, אמרתי לו, בסדר. קובע ביום שלישי, אני מגיע. ביום שלישי אנחנו מתחילים שידור בשעה 8:15 בלילה. מגיע מאיזו אזכרה בקריית גת, לא יעלה אתכם. אתה לא חשוב. ואז אני שואל, חבר'ה, איך זה עובד? אומרים לי, שמע, דודי, עכשיו על הקו יש איזה 500 איש, והם רוצים לשאול אותך שאלות. בבקשה, יש מישהו שמנהל את האירוע הזה, לא יודע, לא מכיר אותם. שואלים עם ישראל, שואל שאלות. שואלים אותי אנשים, תגיד, דודי, איך אתם נותנים לשמאל לרמוס אתכם ככה? איפה הכבוד שלנו? הרי לא נותנים לכם להיכנס לוועדות, מעליבים אתכם, יושב ראש הכנסת, מר לוי, זורק אותך כל שתי דקות. אני אומר להם, תקשיבו, הכוח אצלהם, השתלטו על ההגה. באו הפירורים, חיברו כל מיני חיבורים שלא קשורים לעניין, לקחו אגזוף של BMW, לקחו איזה מנוע של סוסיתא, לקחו איזה גגון פה, ארגנו איזה משהו שבקושי מקרטע, אבל נוסע על הכביש, לא משנה במהירות של שתי קמ"ש. ואז אני אומר להם, חבר'ה, אל תדאגו, הם קובעים נורמות מחרידות. כשאנחנו נחזור בעזרת השם, אנחנו ניקח את זה ונקדם את זה, הם דורסים אותנו, נדרוס אותם במהירות יותר גבוהה. בגלל שהם שברו את כל הנורמות, הם מעליבים אותנו על בסיס יומי, משפילים את הכנסת. לא אותי אמסלם דוד, ולא אותך, חבר הכנסת מרגי. הם בעצם משפילים את הציבור שלנו, שהם קוראים לו מלחכי עשב. וכן הלאה, נשאלו את השאלות, ואז הם אומרים לי, תראה, דודי, איך יכול להיות שמר מנדלבלוף מאפשר להם את כל המינויים? אני אומר להם, רבותיי, אספר לכם. אני הייתי יושב ראש, הייתי ממונה על רשות החברות, ויש חוק. וכשרציתי למנות, בא דינה זילבר ומר מנדלבלוף, והוציא לי חוות דעת שאי אפשר, שאני חייב מהנבחרת של לפיד. אני לא הסכמתי, בגלל שזה לא החוק, אנחנו יודעים לקרוא את החוקים. ואז הם הוציאו לנו חוות דעת, וכמובן הג'ינג'י וחברותיו, ארבע עמותות שמאל, רצו לבית המשפט העליון, וכמובן, מה חשבתם שקרה בבית המשפט העליון, חבר הכנסת פרוש? בוודאי שגם חיות וגם עוד שופט שאני לא זוכר את שמו, חתמו על צווי ביניים וקבעו דיון לעוד חודש. אבל מה, מנדלבלוף אמר להם, בואו נדחה את זה בעוד חודש, למה? יש בחירות. לא בחירות, הקמת ממשלה, ויכול להיות שהליכוד לא יהיה בממשלה. יכול להיות שאו הפריץ ימות, או הכלב ימות. וכך היה. לא עניין אותם שהם קוורום והחברות לא מתפקדות חודשים. העיקר שאמסלם דוד לא ימנה אף אחד, אף ליכודניק, אף אחד לא מהפריפריה.
כלום, רק מהנבחרת שרובה ככולה נמצאים, כפי שאמרתי, צפונבונים שגרים בין רעננה לתל אביב, רואי חשבן ועורכי דין בני 65 ומעלה. זה מה שהם עשו לי. אז אמרתי להם, רבותיי, תבינו טוב, כשאני רציתי למנות, אפילו כתבתי מכתבים, יש חליפת מכתבים רחבה ביני לבין מנדלבליט. אני אומר לו, טוב, אני רוצה ייצוג. יש שם 1,000 פרקליטים, עובדי מדינה, אני שר, לא מגיע לי אחד. אני לא, לא, כלום. נאלצתי לקחת איזשהו חבר שיבוא, וביחד עבדנו על הנושא הזה, חבר שלי מוטי שמעון, עורך דין מוטי שמעון, ואנחנו מוצאים את עצמנו רצים כמו עניים בפתח. אז לכן אמרתי להם, רבותיי, זה כמו הזאבים שיצאו בעצם לצוד. וצריך לחסום אותם, הם כרגע לא מבינים מה הטריטוריה, נכנסו, השתלטו על כל היער. אז צריך להגביל אותם, לשים איזה מחיצה, מין, מלונה, מין מחסום, מכלאה, כדי שתעצור אותם. מה אני בעצם שומע במוצאי שבת? אין לי מושג, אני עכשיו מדלג למוצאי שבת. פנחו אולפנים, ערוץ 12, קושמרוב, מה אומר? אמסלם דוד אמר, לא תאמינו. רוצה להכניס את השמאלנים למכלאות. שאלתי את עצמי, מר קושמרוב, איך נכנסו המילים שמאלנים? קודם כל, אני רוצה לשאול אותך. אתה אמרת שהסתמכת על איזה כתב בדמרקר. נניח שמדובר בילד הזוי. לא יודע מי זה. אתם ערוץ 12. 500 כתבים. מאות מיליוני שקלים. לא נראה לך סביר. דרך אגב, כל הפייס הזה היה 4.5 שעות. אני רוצה לספר לך מי נכנס אליו. מר אורבך. מר בנט נכנס לפייס לשמוע. בעלים של עיתון הארץ, שוקה, כל העיתונאים. זה היה באינטרנט כך, הרי את הקלטות או הקלטות שיש לכם, הקלטות שמדליפים לכם מחקירות סמויות של שרה נתניהו, הילדים, בעלה, ראש הממשלה, גיא פלג שמח להשמיע את זה, ואם זה לא ברור, גם שמים כיתוביות. לא הבנתי. אמסלם דוד, אם אמרתי משהו, מר דני קושמרו, שים את הקול שלי, למה אתה צריך להקריב ולפרשן אותי? למה אתה אומר שאני אמרתי במכלאות? למה אתה אומר בלי קשר כאן שאני אמרתי למחוק את המילה צדק? אתה יודע בכלל למה אמרתי את זה? למה אמרתי שהם לא ייכנסו לכנסת? אתה מבין את ההקשר? אבל הרי אתה יודע שהמדיה התקשורתית היא בנויה קודם כל על שמיעה וראייה. זה לא עיתון שכותבים. אז למה אתה מקריא כל מיני משפטים הזויים שאין קשר בין אחד לשני וברצף, כאילו קמתי, דיברתי 3 דקות, אמרתי, נמחוק את הצדק, להוציא אותם, להכניס את השמאלנים למכלאות, אני אפילו לא יודע איזה גיבובי שטויות עוד אמרת. ככה אתה אומר בפריים טיים ביום שישי, כשאנחנו יוצאים מבית הכנסת, הולכים לאכול סעודת שבת, עונג שבת עושים לנו, ואני קם, מוצא שבת, ואני... אומר לי הדובר, דודי, אתה לא תאמין מה עברנו רק בשישי שבת, גם הוא שומר שבת. הוא נמצא בשנת אבל. אתה לא מתבייש? ואני מבין שמצליח, פותחת את האולפן שלה, מביאה אנשים, תגידו לי מה הסגנון. גברת רינה מצליח, הסגנון שלך הוא אלים. שלך ושל דנה וייס. לנו יש סגנון אחר. אנחנו מדברים לקהל שלנו, לא אלייך. מוצא חן בעינייך או לא מוצא, זה לא מעניין. דרך אגב, את לא חייבת להיכנס לפייס שלי. לא מוצא חן בעינייך, אל תשמעי. עכשיו לא מוצא חן בעינייך, תחבי את הערוץ, תעברי ערוץ אחר. אנחנו נדבר בשפה שלנו, שפה נקייה, דרך אגב, מעולם לא קיללנו.
בוודאי לא עשינו את מה שעשה יושב-ראש הכנסת ולפיד. אני לא קורא פה לאף אחד בכנסת צאצא של יגאל עמיר. אני לא קורא להם חרות, לאף אחד פה. אני לא כמו קארין אלהרר אומר, מה זה פה בית זונות. אני לא כמו ליברמן שאומר לי, ירדת לזנות. אני לא כמו יאיר לפיד שאומר לי, אתה רוטוויילר, כלב לא רוטוויילר. אני מדבר בשפה הכי נקייה שיש. אבל אתם מתפוצצים, אני אסביר לך למה. אני חשבתי על זה. למה אתם עושים את זה? פתחתם עליי אולפנים ארבעה ימים, מינימום אמרתי, לוקחים את החרדים, זורקים אותם למזבלות עם מריצות. מינימום אמרתי, אתם בשמאל, צאצאי יגאל עמיר. אני הבנתי למה אתם עושים את זה. בגלל שאתם מפחדים. צאו לרחוב. בנט, צא לרחוב לטיול, תקח תחפושת, צא. שמע את הציבור היהודי מה אומר עליך. לך לשוק, לך לסופר, תבין מה אומרים עליכם. אתם לא תאמינו. אתם לא תאמינו מה עובר על עם ישראל האמיתי. אלה שחרדים למדינת ישראל במובן היהודי. הם מפוחדים, הם מזועזעים, הם לא מאמינים. שהגענו לנקודה, אני לא האמנתי, שנגיע לנקודה שאנחנו תלויים בארכי מחבל, ואני אספר לכם, הוא ישב פה. לפני 3 שעות נהל לנו את הכנסת גם. ואני מספר לכם, הנה, יש לי כאן סרטון, אני מזמין אתכם להאזין לו. ואני כתבתי את התרגום, הוא אומר, דרך אגב, מה מנסור אבס, אני מספר לך, לבשת איזה סוודר, שהוא בעצם עם כל מיני צבעים, מה שנקרא צבעוני, ואחריך ברקע היה הסברס הכפרי, באחד הכפרים, אני מניח, ודיברת לקהל שישב, אתה אומר להם, הפשע הגדול שהיו בידי היהודים הציונים זה גזלת פלסטין. בשנת 1948, גזלת אדמות ולקיחת מתושביה עוד קודם לכן, כל מה שהיה מאז 1948, כאשר כל אדמת פלסטין, תקשיב טוב מר אורבך, שלנו נכבשה על ידי כנופיות של התנועה הציונית. והקמת המדינה הזו ותושביה על האדמות שלנו, שגירשתם אותם, אולי נשארו 10%. זה אומר הבן אדם שמפעיל אותך על בסיס יומי ואת הגברת שקד. זה הבן אדם שאתם תיתנו לו חשמל. למי? לכל הבדואים שגנבו קרקעות מדינה. כולם שמה. כל הכפרים הלא מאושרים, כפרים בעצם שללא רישיון, הכל עברייני שם. לא משלמים ארנונה, אין להם כתובת, כולם רשומים על שם כפר, אתה יודע, אתה אפילו לא יודע, אין להם דואר אפילו, לא רוצים כתובת. ואתם הולכים לתת להם חשמל ומים לפחונים, סעו ליד באר שבע, תראו שהפחונים כבר לא נותנים לבאר שבע להתפתח לכיוון, מה שנקרא דרום, סעו לדימונה, סעו לירוחם, תבינו מה קורה שם, פשוט הזדעזעו, ואתם אומרים, בא נפתלי בנט פה הצדיק, אומר לנו, אתם לא טיפלתם בנגב, הפקרתם. הסתכלתי עליו, כמעט נפלתי מהכיסא, אמרתי לו, מר נפתלי, אבל אתה היית אחראי על הנגב. שמת את שר החקלאות, אורי אריאל, היה מטעמך, אחראי על מנהלת הבדואים, זה אתה ביקשת את זה, טבעת את זה. תבין את השקרים שלו ושל לפיד. זה פשוט מדהים אותי, הוא אומר לנו פה, באנו לעבוד, הוא ושקד. לא הבנתי, הייתם איתנו עוד לפני שנה, מה, לא עבדתם איזה 10 שנים? סתם נסעתם במכוניות? לא הבנתי. סתם טיילת במשרד המשפטים? הוא סתם טייל במשרד החינוך ובעוד משרדים אחרים? לא הבנתי. אז אם לא עבדתם, תחזירו את המשכורות לפחות. הרי זה הוצאה דבר במרמה, לפחות. אם קיבלתם משכורת ולא עבדתם. לכן בעצם אתם חיים בעולם של שקר, וזה בעצם העולם שלכם. לא אכפת לכם לא מהמדינה באמת. אתם חציתם את כל הקווים. אני לא האמנתי, דרך אגב, בוודאי לא לגבייך, חיילת שקד, שתגיעי לרמה הנמוכה הזאת, הנקודה הנמוכה הזאת, בגלל שבסוף עם ישראל
יותר חשוב מהכול. ואני רוצה לספר לך, אדוני היושב-ראש, אני לא סתם מדבר. אני אספר לך סיפור שקרה, ותרשה לי אולי לחגור חצי דקה. וגם לך, מר אורבך, תשמע איזו עובדה. יאשר לך אותו הבוס שלך. כשאנחנו מקימים ממשלה עם גנץ וחבר מרעיו, אני מבין, אחרי שבועיים, שלושה, כבר מונו שרים. אני מבין שכנראה לא מיצו עד הסוף עם הבית היהודי את המשא ומתן. ככה פתאום ירד לי הסימון. חשבתי בהתחלה, כרגיל, הם מבקשים הרבה יותר מה שמגיע להם. לא. אבל פתאום נפל לי הסימון שכנראה לא השקיעו בהם ולא נתנו להם את הכבד הראוי. אני מתקשר לראש הממשלה נתניהו, אומר לו, אני בא אליך למשרד, אני כבר שר לדיגיטל, סייבר, לא משנה, רשות החברות, כל מה שהיה. אומר לי, כן, דודי, אני אומר לו, תקשיב, מבחינתי אין מצב שהבית היהודי לא איתנו בממשלה. איך יכול להיות שניסן קורן וחבר מרעיו איתנו, והבית היהודי, שחלק בשר מבשרנו, עכשיו, נפתלי בנט ואילת שקד לא מעניינים אותי. יש ציבור בחוץ, מונה איזה 150-200 אלף איש, הולך מושפל, לא הגיוני. לא יעלה אתכם, מתווכח איתו שעה, אני אומר לו, תקשיב טוב, עכשיו מכניסים אותם. הוא אומר לי, אבל תשמע, דודי, כבר חילקנו את כל התיקים, מה נעשה? אמרתי לו, הנה, התיק שלי ראשון, וניקח מהרב פרץ, הרי נתנו לו על הדרך. והם צריכים שלושה תפקידים, ניתן להם שני שרים, ועוד יושב ראש ועדה, היא שקד, בנט וסמוטריץ'. הסתדרו ביניהם, חזה נעשה פריש משבטיקים. אומר לי, ומה אתה תעשה? לא ראש הממשלה, אני אחזור לכנסת. אומר לי, אבל גם את הוועדות בכנסת חילקנו. אני אומר לו, ראש הממשלה, אני לא מעניין פה. אני אבוא, יהיה חבר הכנסת מן המניין באחד הוועדות, מה זה משנה? אני, אמסלם דוד, לא מעניין בסיטואציה הזאת, תבין? מה שמעניין אותי זה עם ישראל והמחנה הלאומי, בהובלה של המחנה הלאומי. אומר לי, בסדר, אני אומר לו, תקשיב, אני הולך לפגש עם נפתלי בנט, אבל אני כבר מעכשיו אומר לך, אתה מכיר אותי. אם אנחנו שוברים את הקו, יש לך עכשיו, אני נכנס לאירוע, ואז אני גם עוזב את הממשלה ולא מוכן לזה. נפגש עם נפתלי בנט, מזמין אותו אליי לחדר ארבע עיניים. דרך אגב, כמעט אף פעם לא סיפרתי את זה, רק אחרי שהוא הקים את הממשלה. ואני אומר לו, תקשיב, נפתלי, זה לא הגיוני מה שקורה פה. ואני מספר לו את אותו סיפור. ואז הוא פעם שואל אותי, ואתה מה תעשה? אני אומר לו, התחלתי לצחוק, הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, זה מה שאלתי. מה זה משנה, אני עזוב. גם אתה לא חשוב. גם אתה ולא שקד ולא סמוטריץ', עזוב, יש, אני מספר לו, תבין, יש 200 אלף איש בחוץ, הולכים מושפלים, וכשהם רואים עוד ניסן קורן ורואים את כל השמאל איתנו, איך זה יכול להיות? אני מזדעזע מהמחשבה בכלל. הוא אומר לי, תן לי לחשוב. אמרתי לו, אין לחשוב, אני מבקש, אני הולך קובע פגישה, אני מבקש שישבו, גמרו את העניין, אל תצאו מהחדר, עד שלא גמור העניין. אחרי יומיים, שלושה, הוא מתקשר אליי, אני זוכר, ישבתי במודיעין, עם חבר שלי, שמעון סוסן, התקשר אליי נפתלי בנט, אומר לי, לא, לא, דודי, עזוב הכל, הליכוד הוציא עליי איזו הודעה. איזו הודעה הוציאו לך, לא ראיתי. אני מתקשר לראש הממשלה, תגיד, יצאת על נפתלי בנט, הוא אומר לי, לא. זה הבן אדם. עכשיו, בואו שתבין, נפתלי בנט שם את עצמו לפני הכל, לא מדינה, לא ציונות. לא מסורת ישראל, לא כלום. יש נפתלי בנט וכל השאר. נא לסכם. אז לכן, נפתלי בנט, אני בז לך, אני מתבייש בך, בך ובוודאי גם בחלופי, בגלל שאתה בעצם באופן מעשי הונית את מדינת ישראל, אתה לא אכפת לך מכלום. דרך אגב, אתה בן אדם הכי מיותר בממשלה, ואתה יודע שכולם שם בכלל לא סופרים אותך ממטר, אתה סוג של בובה שרק ממלאים באוויר כל תודה. היום, וקובעים לה גם איזה תנועות היא תעשה. תודה, יעלה.